אני רוצה לדבר על תל אביב ידידותית לילדים. תשאלו מישהו לידכם, אבל לא בזמן השלוש דקות שלי, אם תל אביב היא עיר טובה לגדל בה ילדים. ואחרי שתקשיבו לכל השורה של למה לא, תשאלו גם, אבל למה בכל זאת אתם עושים את זה כן? לי היה זכות, אני מגדלת את הילד שלי בתל אביב, והייתה לי זכות גם לגדל אותו איזה 5 שנים בלונדון. אני רוצה לספר קצת על חזון של תל אביב כעיר ידידותית לילדים. בשלושה פרקים, הסתובבות במרחב. ילד שיכול להגיע לבית ספר ברגל, ילד שיכול לנסוע באוטובוס לבד, ילד שיכול לנסוע לבד באופניים. מה אם בתל אביב היה יעד חדש, נספור ונעלה את שיעור הילדים שמגיעים לבית הספר לבד ברגל, את שיעור הילדים בתיכון שמגיעים על אופניים או על אוטובוס. הילד שלי סיפר לי היום בערב שבאחד מהתיכונים בעיר מחלקים רב-קאט, מחלקים פס לאוטובוס במחיר מסובסד, רעיון פנטסטי שצריך לעודד גם אותנו ההורים לעשות את זה. אבל אם מדובר גם על בתי ספר יסודיים, אז נראה safe routes to school, walking buses, מכירים את זה? כולם יוצאים ברגל, אוספים עוד ילד ועוד ילד ועוד ילד עד שמגיעים. אחד, הליכה גם טוב נגד השמנה וגם לעצמאות של הילד. דבר שני, תרבות. כמה מאיתנו כהורים תל אביבים אומרים, טוב לי שאני חושף את הילד שלי לתרבות, לשפע התרבות בעיר. אבל כמה אנחנו באמת באמת מגיעים עם הילד למוזיאון ועומדים מול תמונה ומרגישים את התמונה? הכי כיף לי שהיינו בלונדון, היו נותנים לנו דף, לא יקר, דף ביד, עומדים מול בגלריה של רוטקו, מסתכלים על התמונות, והדף אומר לי, כי אין לי מושג מה להגיד שם, אומר לי, תשאלי את הילד, איך אתה מרגיש? איזה תחושה מנסה הצייר לייצר? אולי זה אידיוטי, אבל אני לא ידעתי להגיד את זה. ומול תמונה של סר וולטר רולי, הם נותנים לנו חפצים להוציא מתיק, מתיק, תיק כבד, רציני, ואת החפצים אנחנו מחפשים בתמונה. הנה הנוצה, הנה הספינה. התבוננו, הכרנו, אחר כך גם ציירנו, גם קראנו סיפור. זה לא יקר, וככה ייפתחו לנו המוזיאונים שלנו בעיר. היה עוזר גם אם זה היה בחינם לילדים, אולי ככה גם הורים היו מגיעים יותר, ומה שגילו בלונדון זה שגם ההורים הגיעו יותר וגם קנו בחנויות, וזה חיסה כפייכול על העלות. מעבר לזה, בתרבות יש לנו ילדים מאוד מאוד מוכשרים. הם יוכלו בבתי ספר לאומנויות וכאלו לנגן לנו ברבים בחוץ, לנגן, לרקוד, להציג. גם טוב להם, כדאי להם, וגם אנחנו נראה איפה, אולי תשאלו איפה יעשו את זה, רעיון קטן, אז אני אסיים בזה, מעבר לכל המקומות שיש לנו, הרברט סמואל, ליד הטיילת, לסגור אותו בשבת, לפתוח אותו לתערוכות, להצגות, לבתי קפה בתוך זה. הנושא האחרון היה diversity, אבל אין לי זמן.